אברשקה ידידי היקר, ראשית אני רוצה לברך אותך ולהגיד לך תודה על זה שאיבצת את זיכרונך המדהים והבאת לך את תולדות הקיבוץ ועם זה גם תולדות חיינו המשותפים. ותסלחו לי שאני אתחיל מראשית איך אני הגעתי לדירה שהייתה הקן הראשון של בוני הנגב. ובכן, זה היה אחרי המלחמה, אני חזרתי לעיר הולדתי לודז' ונזכרתי שבגטו שהיינו שם מאורגנים על ידי כל מיני תנועות ואנחנו היינו בהנוער הציוני שנער מאוד ידעתי מה זה הנוער, מה זה בכלל ציוני, כי אני הייתי רחוקה מציונות. אז נזכרתי שבגטו הייתי בגדוד טרומפלדור שעוד יחד עם האח של אברהם דיאמנט איז'ו, ובסוף כשעמדו לגרש אותנו מהגטו לקחנו את כל העלונים שכתבנו בזמנו וקברנו אותם באדמה בתוך קופסה, בתוך חצר של המדריך שלנו מרק מרגוליאס, ופעם שנחזור אז נוציא אותם. ורצה הגורל שבאמת חזרתי, הלכתי לחפש את העלונים מתחת לאיזה עץ היחיד שהיה בחצר, וכשעמדתי שם על יד העץ פתאום הופיע בחלון בקומה העליונה של הבית פולניה אחת וצעקה לי, מה את מחפשת? חכי, אני יורדת, אני אסביר לך. והיא באמת ירדה ואמרה לי שאני איחרתי, כבר היה מישהו קודם שהוציא את העלונים ונתנה לי כתובת איפה אני אמצא את זה שהוציא את העלונים מהאדמה. באמת הגעתי אז לדירה הזאת, שם הייתה סוניה בוחשת בסיר מרק וסבקה ובלונקה ישבו על מיטה בפינת החדר ובכו, כל הזמן בכו. וזאת הייתה ההתחלה. פגשתי גם את המדריך שלנו מהגדוד טרומפלדור והוא הסביר לנו שיש הרשמה לעלייה בלתי לגלית וכולנו רוצים להירשם. כמובן שגם אני נרשמתי וכך יצאנו לדרך עם עלייה בלתי לגלית ואמרו לנו שאנחנו יוצאים כיוונים. לא יודעת למה הייתה הסיבה, אסור היה להעביר שום דבר כתוב בשפה הפולנית. וכך עברנו בגבול צ'כי ודיברנו יוונית טהורה, זאת אומרת, אחד שאל, אנו נהיה הראשונים? אז השני ענה, כך אמרנו, אח אח. על מנת לשכנע את בעלי החנויות שם שאנחנו יוונים טהורים. כמובן שלא הצלחנו לקלוט את הלחם שרצינו לקלוט, אחרים הצליחו יותר, כנראה שדיברו יוונית יותר טובה, וכך אנחנו חזרנו בלי לחם. זה אחת האפיזודות, ואני אספתי עוד כמה אפיזודות. כך נדרנו מארץ לארץ עד שהגענו לאיטליה. באיטליה קיבלנו בית, וילה על שפת הים, ושם אני זוכרת איך הגיע אברשקה אלינו. היה בחור צעיר עם בלורית שופעת
וחיוך מלבב שכבש את לב כל הבנות. ואחר כך שנודע לנו שהוא נשאר איתנו, מאוד שמחנו, הוא נשאר איתנו, לא מעט בזכותו של הניה, שהפכה לרעייתו בהמשך. באוסטריה היינו די הרבה זמן, והיה נהוג שיוצאים ליער לחפש אצטרובלים, וזה שימש אותנו לבישול בחוץ. אני לא זוכרת למה עשינו את זה, כי היה תנור בבית הזה היה תנור. אני זוכרת שהוא היה, כי הייתה תורנות שכל זוג היה צריך להכין ארוחת בוקר, ופעם אחת זה ואני הכנו ארוחת בוקר ושרפנו את הביצייה, זרקנו את המחבת יחד עם הביצייה דרך החלון. באותו בוקר לא אכלו ביציות. אז היו שם, היו יוצאים לאסוף אצטרובלים. רגע, יש לי עוד כמה אפיזודות. טוב, עוד משהו אחרי ההכשרה בדליה ואין השופט, עברנו לחדרה. בחדרה הגענו לפני קטיף פרי הדר ולא הייתה עבודה. אני הייתי הראשונה שקיבלתי איזה מקום עבודה בניקוי של בית אחרי שיפוץ. קיבלתי שפכטל ביד וכלי מים עם סבון, וזה היו 3 ימי עבודה. ואני זוכרת שביום הראשון לא ידעתי איך להגיע למחנה, כי המקום היה זר לי, לא הכרתי אותו. ואז כשיצאתי החוצה ראיתי שכל החבר'ה באו ללוות אותי בחזרה, וכולם שאלו אם הזמינו אותי גם למחר לעבודה. אמרתי להם שכן, גם מחר וגם מחרתיים. אלה היו 3 ימי עבודה הראשונים בחדרה, ואחרי זה אברהם דיאמת הגזבר הלך וקיבל את הכסף. ועוד אפיזודה אחת בחדרה זה הייתה, טוב, אבל אי אפשר לפסוח על זה, כי זה איך אנחנו נפרדנו מהאנגלים שעזבו את הארץ. אי אפשר לפסוח על זה. טוב, עבר הזמן, אני מצטערת. אבל על זה כבר אברשקדי כתב בספר שלו, שבדיוק ב1 באפריל הייתה צריכה להיות חתונה שלי. וראשית כל האמינו לי, חשבנו שזו בדיחה של 1 באפריל. וכשכבר הצלחנו לשכנע את כולם שזה לא בדיחה, אז עזבנו את השולחנות הערוכים בלי לנגוע בהם, ואמרו לנו לעלות על מסעיות מכוסות בברזנט, ואנחנו עולים ארצה. מאוד שמחנו, למרות שלא הייתה חתונה, שמחנו מאוד, וכך הגענו ללספציה, והיתר באמת מסופר בספר של אברשקדי.